משכב על הגב, לקפוץ את הברכיים, להעמיד את כפות הרגליים על הרצפה, שתי ידיים משני עברי הגוף, רגליים מפוסקות, כך, ועכשיו לדחוף את הרצפה ברגליים, כך שזה ידחוף את האגן בכיוון הראש, כך שעמוד השדרה יעבור דרך החזה וידחוף את הראש, ולעשות את התנועה הזו הלוך וחזור, הרבה פעמים בקלות גדולה, לא להרים את המותנית, לא לאמץ את הגב, לא לאמץ את הבטן, רק ברגליים לדחוף למעלה וחזרה, בתנועות קלות רצופות, כך שהגוף יעשה תנועות על הלוך וחזור, והרנייה, ככה פופ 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 פופ. לשים לב שהראש יהיה מונח ככה על הרצפה, שבזמן התנועה, בזמן שדוחפים ברגליים בכיוון הראש, הסנטר מתרחק קצת מן החזה. בזמן שיורדים עם הרגליים, סוחבים את האגן למטה, הסנטר מתקרב אל החזה. אבל זה לא צריך לעשות בכוונה, זה צריך להשאיר את הראש מונח חפשי על הרצפה, אז הוא יעשה את זה בעצמו. אז צריך להקשיב שלא להפריע לתנועה הזו, לא להפריע. לעשות את התנועה הזו הרבה פעמים, או פעמים רבות, עד שזה יהיה קל מאוד לעשות, ונעים לעשות. נשים לב לעשות את התנועה הלוך וחזור, לא לעשות תנועה ועוד תנועה, כי אם בואו נרצוף תנועה אחרי תנועה, כך שהגוף יתחיל להתנהג כמו קריש. נשים לב שזה לא תהיה תנועה ועוד תנועה ועוד תנועה, כי תנועה אחרי תנועה אחת שלווה בשנייה, זאת אומרת הלוך וחזור, צריך להתחיל שהרגליים מושכות ודוחפות באותו הריתם. ולא רק, ולא שזה התנועה תהיה חזקה, רק לשים לב להבדל הזה, לא תנועה ועוד תנועה, כי תנועות הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור. במשך כמה שניות, לעשות את זה בתנועה המהירה ביותר שאפשר, הכי מהר שאפשר. לא חשוב שזה יהיה גדול, רק מהר. הכי מהר שיכולים. ולשים לב שהנשימה לא תפריע לתנועה. כך, ולחזור מזה, להוסיף את הרגליים ואת הידיים נוח, ולהקשיב להרגשה השונה במגע הגוף עם הרצפה מלפני רגעים אחרים. להעמיד רגל ימין בלבד, להוסיף יד שמאל מעל הראש. כך, ועכשיו ברגל ימין בלבד לעשות את אותו דבר, יד שמאל, יד ימין על יד הגוף מעבר
ימין של הגוף. עכשיו ברגל ימין, הלוך וחזור. הלוך וחזור. לשים לב שהתנועה הזו מעריכה, דוחפת יד שמאל על הרצפה, בשביל להערך אותה ולקצר, והתנועה היא צדדית. הראש חדל לעשות את התנועה הגדולה עם הגרון, אל הגרון בחזרה עם הסנטר. נשים לב ששום דבר לא יתרומם בכוונה מן הרצפה. זאת לא לנסות להרים משהו, כי לדחוף ברגל ימין, הלוך וחזור. מוטב בהתחלה לעשות לאט, לא לעשות תנועות מהירות בהתחלה. כדי להתחיל, עד שזה יהיה מאורגן יפה, שזה נעשה חלק מאוד בתנועה, אז אפשר להתחיל לעשות מהר. להקשיב איך תנועת האגן, תנועת הרגל דוחפת את האגן, שמנסה לטלטל אותו כך שהמוטל השמאלית יורדת יותר טוב על הרצפה. החלץ השמאלי נדבק על הרצפה בדחיפה, ואז משהו חל בעמוד השדרה בשכמה, שמאפשר ליד שמאל להתארך. ועכשיו, במקום לעשות מהר, לעשות עכשיו תנועות ברורות, אבל אחת, לדחוף עם הרגל בכוח, כך שיד שמאל תתארך. זאת אומרת, שכמת שמאל תישאר על הרצפה על ידי כך, ועמוד השדרה דוחף את החזה, מרים את עצם הבריח, מרים את החזה, ויד השכמה השמאלית יורדת יותר נמוך על הגב, למרות שהיד מתארכת. לא לעשות את זה ככה, הרבה פעמים. דחיפה ברורה, דגש על הדחיפה, לעזוב. לשים לב, לתת לאוויר לצאת מן הריאות בדחיפה. זאת אומרת, לא לעצור את הנשימה. עכשיו לעשות אותו דבר מהר. להקשיב לא להתרומם מן הרצפה, לא להתרומם. אבל להגדיל את המהירות. כך, ולעזוב את זה, להושיט את הידיים למטה, לשני עברי הגוף, את הרגליים כמובן, ולשים לב מה מרגישים שונה מלפני רגע. לקפוץ דרך שמאל, להעמיד כף רגל שמאל על הרצפה, להושיט יד ימין מעל לראש, לא יותר מדי קרוב לראש, ככה על יד הכתף למעלה, ועכשיו לדחוף ברגל שמאל ולמשוך ברגל שמאל, לעשות תנועות קלות הלוך וחזור, פעמים רבות, רק לשים לב להבדל שבין צד זה והקודם. ועכשיו לעשות דגש בסוף כל דחיפה למעלה. לעשות דגש למעלה.
לנשום קל. לשים לב שבדחיפה הזו השכמה הימנית צריכה להישאר דבוקה אל הרצפה, כך שהדחיפה משנה את היחס של האיברים בגוף, לא להתרומם מן הרצפה. הגוף צריך להישאר דבוק אל הרצפה בזמן הדחיפה, לא להרים אותו. רגל ימין לא צריכה לעשות שום דבר. לא למשוך את הרצפה ברגל ימין. ועכשיו להגדיל את המהירות. לעשות הלוך וחזור, הלוך וחזור. ולעזור את זה. לפצות את הרגליים, ארוכות כמו שהן, ועכשיו בעקיבים למשוך את הרצפה ולדחוף אותם בעקיבים, הלוך וחזור, ובעזרת הידיים, לכפות הידיים על הרצפה משני עברי הגוף, בעקיבים לעשות את אותה תנועה, הלוך וחזור, לא תנועה אחת, לא להשתמש בשרירי הבטן בשביל הדחיפה, בשביל הסחיבה. במגע של העקיבים ברצפה ובידיים להניע את הגוף הלוך וחזור. הידיים כמובן שהן דוחפות לא יכולות להחליק על הרצפה, הן נשארות על המקום. הכפות דבוקות על הרצפה, המרפקים גם כן. ועכשיו בעזרת העקיבים ובעזרת הידיים להניע את הגוף הלוך וחזור. ועכשיו לעשות דגש על התנועה למעלה, בכיוון הראש. לעזור בידיים. לעזוב את זה. להעמיד את כפות הרגליים על הרצפה מפוסקות. להרים את האגן באוויר. שתי ידיים משני עברי הגוף. ועכשיו לנסות אותו דבר, להניע את הגוף למעלה ולמטה. זאת אומרת, בכיוון הראש בחזרה, לדחוף, לעזור גם בידיים, להחזיק את האגן באוויר, ולהקשיב שלא להרים ולהוריד את האגן, אם לדחוף ברגליים את האגן כך שהוא ידחוף את עמוד השדרה אל בין השכמות, ויעריך את הצוואר, שהצוואר יצא מבין השכמות, שהכתפיים תימשכנה על ידי התנועה למטה. כך. האגן כל הזמן מורם באוויר. האגן מורם באוויר.
עכשיו לעשות דגש על התנועה למעלה. כך שירגישו שכל העורף יוצא מבין הכתפיים, ונעשה ארוך והשכמות יורדות נמשכות למטה כמו בכתפיות. להקשיב עד שהתנועה תהיה שווה בשתי הרגליים. אם הגוף מחליק על הרצפה, סימן שהכתפיים מאומצות, החזה מאומץ. ולא צריך להחליק על הרצפה. לא צריכה להיות שום נטייה להחלקה. לעזור בזה. להעמיד רגל ימין בלבד, להושיט יד שמאל, לגלגל את הגוף שמאלה ולהניח את האוזן השמאלית על הזרוע השמאלית. להקשיב שכף רגל ימין תעמוד איתן והברך באוויר, במילים אחרות שהרגל תעמוד כמו בעמידה. כך. ולדחוף ברגל למעלה, כמו קודם, מתרגן. לשים לב איך הראש זז על הזרוע, ועכשיו ביד ימין להרים את הראש כך שבסוף התנועה, מעל הראש לשים את היד, כך שאצבעות יד ימין תעבורנה על הרקה השמאלית, ובכל דחיפה, בסוף הדחיפה להרים את הראש. צריך לשים לב שהתנועה תהיה ברגל שדוחפת את המותן הימנית למעלה, או דוחקת את הצד השמאלי של החגורה אל הרצפה, ובכל תנועה בדחיפה למעלה להרים את הראש. ובדרגה להקטין את המתח ולעשות את התנועה הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור. לא חזק, רק הלוך וחזור, רק להקשיב שהתנועה תהיה של הרמת הראש. זאת אומרת שהאוזן תתרחק מהזרוע, לא שהגוף יזדקף אחורנית. אם פשוט להרים את הראש מן הזרוע בכל תנועה, בסוף הדחיפה, ולאט להביא את האוזן במגע עם הכתף הימנית. ויראו בעצמו האם עושים תנועות קלות. כך. לגמרי על הצד לשכב. ולעשות את התנועה הלוך וחזור מהר, בלי לשים דגש על הרמת הראש, הלוך וחזור, הלוך וחזור. אבל הראש צריך לרדת ולעלות, לרדת ולעלות עם כל תנועת הרגל. כל תנועת רגל. וזה צריך להתאים לדחיפה. צריך להבחין שהחזה בצד שמאל נשאר על הרצפה ועמוד השדרה עולה, כך שזה מרכך את כל הצלעות בצד שמאל, את המפרקים של הצלעות בעמוד השדרה ובמפתח החזה. ועכשיו לעשות דגש על הרמה. בסוף הדחיפה להרים את הראש. להרים אותו כל פעם יותר קל, לתת לאוויר לצאת מן הריאות בזמן הרמה. להקשיב שזה תהיה הרמה ולא סיבוב של הגוף. זה תהיה הרמה הצידה. זאת אומרת מזרוע שמאל אל כתף ימין, ולא גלגול של הגוף מהצד על הגב. כך.
לעזוב את זה, לשכב על הגב ולשים לב להבדל בין צד ימין ושמאל. להעמיד כף רגל שמאל, להושיט יד ימין, לשכב על צד ימין, אוזן ימין על זרוע ימין, ולהתחיל קודם בדחיפות קלות ברגל. הרגל הלוך וחזור, הלוך וחזור. להקשיב שהמותן השמאלית תנוע ביחס לרצפה, שתעלה ותרד. תעלה בכיוון הראש, תרד למטה. בדחיפת הרגל, אפשר להבחין בזה ברור שהמותן זזה. ועכשיו לתפוס את הראש ביד שמאל, ובכל תנועה, בכל דחיפה, להרים קצת את הראש. גם כן לעשות תנועות מהירות, בלי דגש, הלוך וחזור. ננשום כך שזה לא יהיה קשור עם התנועה. אני יכול להיות שהאוויר יצא וייכנס בריתם הידוע לו מקודם, בלי קשר עם הדחיפות. עכשיו לעשות דגש עם כל דחיפה למעלה. בדחיפה להקשיב איך מרימים את הראש בסוף הדחיפה, כך שהצעות נשארות על הרצפה ועמוד השדרה נדחק בכיוון הראש, ועל ידי כך מרכך את כל המפרקים של הצלעות בעמוד השדרה. כך. להקשיב שאוזן שמאל תגיע אל הכתף השמאלית בזמן הדחיפה, לתת לאוויר לצאת מהריאות בזמן הדחיפה. כך, לעזור את זה, לשכב על הגב ולנוח רגע. להעמיד את שתי כפות הרגליים על הרצפה, לזכור רגל ימין מעל השמאלית. את הפנים ימינה, לשים יד שמאל מאחורי האוזן הימנית על הרצפה, ועכשיו לדחוף ברגל שמאל למעלה, או בדחיפה להרים את הראש מן הרצפה. בסוף הדחיפה, כמובן הפנים ימינה, הפנים מופנות ימינה, והרמת היד צריכה לעזור לראש להתקפל בכיוון הזה. להקשיב בעיקר לנשימה, לעשות את התנועות קלות מאוד. לעשות קודם בהדרגה, להרים את הראש בסוף הדחיפה בלי כוח, עד שאפשר יהיה לארגן שזה יתחיל ללכת הלוך וחזור מהר, ושתנועת הראש תהיה קטנה ומתאימה למהירות של דחיפת הרגל. התנועה צריכה להיות כך כאילו כל מה שמונח על הרצפה מונח על הרצפה, והתנועה עושה שהעמוד השדרה מחליק על הבשר הזה שמונח על הרצפה. להחזיק את כף יד ימין על הרצפה, כך שהדחיפה תעשה כך שהשכמה הימנית והכתף הימנית יורדות בכל תנועה
יורדות ביחס לגוף, ולראות הראש עולה ויוצא מבין הכתפיים, ובכתף ימין יוצא יותר מאשר בכתף שמאל. ולעזוב את זה. לתקוף את הברכיים, להעמיד את הכפות על הרצפה, לסקול רגל שמאל מעל הימנית, להפנות את הפנים שמאלה, לשים יד ימין מאחורי האוזן השמאלית ואת כף שמאל על הרצפה, ועוד פעם לאט לדחוף עד שאפשר יהיה לכוון את הרמת הראש בסוף הדחיפה. וברגע שמתחילים להרגיש שזה הולך נוח, בסוף הדחיפה הראש מתרומם, לעשות קצת יותר מהר או להרים את הראש תנועות קלות בהתאמה לדחיפת הרגל. נקשיב עכשיו איך השכמה השמאלית נשארת דבוקה על הרצפה, והדחיפה עושה כך שעמוד השדרה מתנועע ביחס לשכמה ולעצם הבריח השמאלי, כך שזה מרכך את הצלעות העליונות של החזה ומגמיש את המפרקים שם, גם במפתח החזה וגם בשכמה מאחור, עמוד השדרה מאחור. לעזוב את זה, נשכב רגע במנוחה. נתרגל על הבטן. לקפוץ את כפות הרגליים מפוסקות כך שאפשר יהיה להישאר עם האצבעות על הרצפה ולדחוף את הרצפה באצבעות. לקפוץ את כפות הרגליים כך שאפשר יהיה לדחוף בהן את הרצפה. להעמיד את שתי כפות הידיים על יד החזה משני עברי הגוף, כך שהידיים תוכלנה לעזור, להרים את הראש טיפה מן הרצפה, ועכשיו לדחוף את העמוד השדרה למעלה, גם בעזרת הידיים וגם בעזרת כפות הרגליים, הלוך וחזור. עכשיו הבטן והצבעות הקטנות נשארות על הרצפה, להרים את הראש רק טיפה, כך שהאף לא יישחק ברצפה. ועכשיו לעשות את התנועות האלה, הרבה פעמים לעזור גם בידיים וגם ברגליים, בבת אחת, הלוך וחזור. הרגליים מפוסקות. בהתחלה הגוף עושה תנודות משונות, שהוא לא יודע איך לשחרר את אותם השרירים בצבאות מאחור בגב, שהוא תמיד מאמץ בעמידה. כך, נעזוב את זה, להישאר כך על הבטן.
להושיט יד שמאל מעל הראש ישר למעלה, להניח את האוזן השמאלית על הזרוע. כך. ועכשיו להושיט את אצבעות רגל שמאל אחורה, ובעזרת כף רגל ימין ואצבעות רגל ימין ויד ימין שעומדת על הרצפה על יד החזה, לדחוף את הגוף בכיוון היד השמאלית ככה, הלוך וחזור רק ברגל ימין ובעזרת יד ימין, כך, הלוך וחזור, הלוך וחזור, לשים לב להניח את הראש על הזרוע, את האוזן על הזרוע, רגליים לפסק, כך שתהיה דחיפה מן הצד, שיהיה טעם ליד. לשים לב, בית השחי צריך להשתטח אל הרצפה, כמובן הבית השחי השמאלי. הצבאות שם זה מושך אותם למטה, כאילו מישהו לוחץ על הצבאות. לשים לב שכף רגל שמאל לא תעבוד, רק הימנית. לתקן כף רגל ימין, לכפוף אותה יותר, כך שהברך תתרומם מן הרצפה, ושהעמידה על האצבעות תהיה ברורה. ועכשיו ביד ימין להרים את הראש מן הרצפה בכל דחיפה, לעשות דגש על כל דחיפה. ביד ימין להרים את הראש, כמובן מעל לראש לתפוס את הרקה השמאלית, בערך עם מרפק ימין באוויר. ועכשיו בכל דחיפה ברגל להרים את הראש. בסוף הדחיפה, זה קשה להרגיל שזה יהיה באמת טוב, אבל לא למהר. ברור שהגוף כמעט שוכב כולו עם הראש על הזרוע, זאת אומרת שהוא מוכרח להיות קצת על הצד. האגן לא לגמרי על הצד, אבל הכתפיים על הצד והראש על הצד. האגן לא בא על הצד. בסוף דחיפה להרים את הראש, ולארגן כך שאפשר יהיה לעשות את זה מהר. זאת אומרת, לא להרים תנועות גדולות, כי אם בהתאמה גדולה עם תנועת הגוף. לעזוב את זה. להושיט אצבעות רגל שמאל, לכפוף את אצבעות רגל ימין, כף הרגל הימנית. סליחה, זה להפך. להושיט את אצבעות רגל ימין ולכפוף את רגל שמאל, להושיט יד ימין, להניח אוזן ימין על הזרוע, יד שמאל על יד החזה בעמידה, ולנסות לדחוף ברגל שמאל, למעלה, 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 הלוך וחזור, להרים את הברך השמאלית מן הרצפה, כך שאפשר יהיה להישען על אצבעות הרגליים. באצבעות רגל שמאל, העקב באוויר, לדחוף, הלוך וחזור, הלוך וחזור. כשזה יתחיל להיות נוח, להרים את הראש ביד שמאל. לקחת ביד שמאל את הרקה הימנית, ובסוף כל דחיפה להרים את הראש. בסוף כל דחיפה להרים את הראש. ולאט להתארגן שאפשר יהיה לעשות את זה מהר וקל. בסוף התנועה, מהר בתנועות מהירות, להרים קצת את הראש.
כך, לעזוב את זה, לשכב על הגב, לנוח רגע, לשים לב למגע החדש הזה של הגוף עם הרצפה, לנשימה, לתנועת החזה, במסתח החזה, בעצמות הבריח, בצלעות מסביב. נשים לב איך הנשימה נעשית שקטה. ולאחרות הגוף נושם בלי תנועות מופרזות של החזה, של הבטן, זה פשוט מאורגן. ולהעמיד את שתי כפות הרגליים על הרצפה, לאחוז בשתי ידיים בשערות הראש מעל לאוזניים, מעל לאוזניים, לאחוז בשערות, ועכשיו לדחוף ברגליים כמו קודם, להרים את הראש טיפה מן הרצפה, עכשיו בכל דחיפה לעזור בידיים, להאריך קצת את הראש ולהרים אותו עוד יותר, טיפה יותר. בדחיפת הרגליים למשוך את הראש כך שאפשר יהיה להבחין שמושכים את עמוד השדרה כולו. והראש מוכרח להתרומם קצת יותר בסוף התנועה. בזמן המשיכה הוא מתרומם קצת יותר מהרצפה מקודם. לעזוב אותו, בזמן שהרגליים יורדות הראש יורד קצת, בזמן הדחיפה הוא עולה. וההרגשה היא שהחזה שוכב על הרצפה ועמוד השדרה עובר דרך החזה בשביל להרים את הראש. כשמתחילים דחיפה ברגליים ישר על האגן, על עמוד השדרה ומעל החזה. עמוד השדרה ישר דרך חוליות הצוואר אל הראש. לעשות דגש על התנועה הזו, לעשות 5 פעמים, 10 פעמים עם דגש. בזמן הדחיפה למשוך את הראש ולהרים אותו טיפה ולהבחין שמאפשרים לעמוד השדרה ללכת אחרי הראש דרך החזה. לעזור את זה, לשכב במנוחה, לעצום את העיניים ולאט לאט להוציא את כל האוויר מן הריאות, הרבה פעמים להוציא את האוויר לאט לאט בלי תנועות חזקות של החזה, עוד רגע בתנועה קלה לאט לאט להוציא את האוויר, לחכות שהוא ייכנס ועוד פעם בפה פעמים להוציא את כל האוויר מן הריאות, כל פעם קצת יותר פשוט, יותר